ברוכים הבאים לפודקאסט של בית הרב קוק, מגד ירחים. יחד אנחנו נצלול לתוך משפטי הרב קוק שהוא כתב לכל חודש, נרחיב עליהם ונלמד מסר חשוב לחיים. והפעם, מגד ירחים ליום ירושלים וחודש סיוון. קבלת התורה מתוך בחירה ושני הדרגות של ארץ ישראל. נשמח שתצטרפו. אמנם, אף על פי שלעניין הקיום המעשי, הדר קיבלוה בימי אחשוורוש, ואנו רואים בזה יד השם, אף על פי שהוא בהסתר. מכל מקום, לעניין של הכבוד והאלוהיות שבתורה, ודאי הדבר נמשך במעמד הר סיני. מתוך לנבוכי הדור, פרק מ"ה. הרב קוק מסביר שמעמד הר סיני הראה לעם ישראל שהתורה הגיעה מהשמיים, כפי שנאמר, אתה הראית לדעת, ולכן אנו רוכשים כבוד לתורה. המצב שבו עם ישראל מקיים את התורה והמצוות שיסודו בכפייה ויראה, לא היה יכול להתקיים לזמן רב, בגלל שהרושם והיראה פוחתים עם הזמן. וכפי שאמר הרב, כל רושם אפילו היותר גדול הוא מתקטן והולך במשך הזמן. על כן, עם כל עומק הרושם שעשה מעמד הר סיני, וכל מעשה השם הגדול שיציאת מצרים על ישראל ועל העולם, מכל מקום ברבות הימים, הכוח מתמעט. כדי להמשיך את קיום האומה, השם גרם לכך שעם ישראל יקבלו את התורה מרצון חופשי בפורים. והקובע כוח ההכרה הכללית שהאומה לא תחזור מהסכמתה, כיוון שקיבלוה ברצון והכרה, הרי הם עומדים לעד בהכרתם. עם זאת, גילוי השכינה שהיה במעמד הר סיני היה להישאר לנצח נקודת הפתיחה, והוא מקבע בתוכנו גם אחרי שנים רבות את האמונה שהתורה כולה ניתנה משמיים. הרב מרחיב ומסביר לנו שהנשמה בטבע שלה שואפת להתחבר לתורה ולאלוקים, ואילו בגוף מתגלה הבחירה החופשית. במעמד הר סיני, עם ישראל קיבל את התורה מתוך כפייה וגילוי השכינה, כפה עליהם הר כגיגית. עם הזמן, הגוף גבר על הנשמה, והיה נראה לכאורה שקיום המצוות מנותק מהטבע. אולם, בימי הפורים, עם ישראל קיבל על עצמו שוב את התורה מתוך הבחירה החופשית. הם בחרו להתחבר הנשמה, ומתוך כך הם התחברו לתורה. אמר רבא, אף על פי כן הדור קיבלוה בימי אחשוורוש. דכתיב, קיימו וקיבלו היהודים. קיימו מה שקיבלו כבר. יום ירושלים. הרב אומר שיש שתי מדרגות לאומה הישראלית הבאות לידי ביטוי במילים ציון וירושלים. המילה ציון מבטאת את הצד החומרי והפיזי, פיתוח הציונות ובניית הארץ. ואילו המילה השנייה, ירושלים, היא התוכן הפנימי והרוחני. המדרגה הראשונה היא ציון, והמדרגה הגבוהה יותר היא ירושלים. לאחר פיתוח הצד הפיזי והחומרי של ארץ ישראל, אמורים לעלות לקומה השנייה ולפתח את התוכן הרוחני שיש בארץ המחובר לתורה ולעם ישראל. שנזכה להתחבר לתורה מטבע נשמתנו ולהתחבר לחלק הרוחני שבבניין הארץ. אם הגעתם עד לכאן, נשמח שתירשמו לערוץ ושתביעו דעתכם בתגובות. תודה רבה על ההאזנה ונתראה בפרק הבא.